הנה ההזדמנות, והנה השער המצמק! רוקביצה! מכבי תל אביב אכן הופתעה, ואולי אולי המשחק הזה מקבל תפנית בעלילה. 2-1, הירוקים עכשיו חוגגים. ופעיטה ראשונה למעשה, איזה שער! איזה שער מדהים! אולי השער הכי מהיר בהיסטוריה של ליגת העל! 1-0 של הפועל חיפה, 1-0 של בן בסט! כמה שניות עברו בנאדו? 5-6 שניות! גול מטורף של הפועל חיפה. כדור נהדר, בן בסט מתגנב מאחורי ההגנה של באר שבע, ביטון לא מצליח לסגור את המרחק, האוהדים של הפועל חיפה לא מאמינים! ז'ובל, בועט, פנימה, פלון של 1-0. איזו בעיטה נהדרת שמפתיעה מדהימה את אמיליוס זובס ומעלה את אקו ליתרון. קלאודמיר, פעם כדור חד וטוב, וזה נכנס. בעיטה ישירה מנקודת הקרן ואנחנו ב1-1. יצאנו לדרך, מכבי תל אביב, תוקפת שמאלה, זהו בבין עם כדור ראשון ארוך לכיוונם של בלקמן וקיארטנסון, הם הכתובת, והנה קיארטנסון בתוך הרחבה, האם הוא יעשה את זה? יעשה את זה! לא יאומן! 14 שניות מהפתיחה, מכבי תל אביב עושה למכבי חיפה בדיוק מה שהפועל חיפה עשתה אתמול לבאר שבע, 13 שניות ליתר דיוק, וידר קיארטנסון מהמם את האצטדיון וגם אותנו.